קרת רעידת אדמה בארצות הברית. מה, עוד פעם הוול סטריט נפל? לא, רעידת אדמה. פיתורים בממשל, אה? ידעתי שזה יגיע. רונית, רעידת אדמה, האדמה, היא זזה. רעדה, האדמה. טוב, אלחנן, בסדר, הבנתי. רעידת אדמה. כן, תודה. למרות שזו הגדרה מוגזמת לירידה של אובמה בסקרים. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמביאה לכם את החדשות ומסבירה לכם למה אתם אשמים וצריכים להתנצל. ונפתח בכמה ידיעות. למרות הלחצים של ארגון הצלב האדום, ניידות מד"א הפועלות ביוש לא יסירו את סמל המגן דוד. דובר הצלב האדום אמר בתגובה, נתפשר על זה, בסופו של דבר אנחנו בעד כל מי שמפנה יהודים מיהודה ושומרון. המורדים בלוב מחפשים אחר מועמר קדאפי, מקורות מודיעין אמריקנים, אינם פוסלים את האפשרות שהוא חמק מהעיר מחופש לגבר. מכבי חיפה הפסידה לגנק והודחה מהמשך המשחקים בליגת האלופות. ראש הממשלה בנימין נתניהו התקשר לברך את הקבוצה ואמר, אני לא מבין למה הודחתם, חשבתי שרק ניצחונות גורמים נזק לישראל. מסתבר שישנה התפתחות דרמטית בפרשת מעצרה של מרגלית צנעני, אליך חופר שמח. ערב טוב. מידע חדש מהמשטרה? הרבה יותר. כאן מחוץ לנווה תרצה, סמוך לגדר, הודלף לי על ידי מקורבת לתא הצורות שהזמרת התמימה מחתה דמעה. וואו, ידעתי. כעת צופים שהשב"ס ירע את התנאים שלה. זאת ידיעה טובה, נכון רונית? מצוינת, חופר תישאר איתנו ותמשיך לדווח. אתה רואה? כן. לנושא הבא, דגל ישראל הורד מהשגרירות בקהיר ללא התערבות המשטרה, ומצרים מבהירה שאינה מרוצה מהתנהגותה הדיפלומטית של ישראל. איתנו יועצו של ראש הממשלה לענייני התנצלויות, אדם בכיר, ערב טוב לך. שלום. ובכן, גם מצרים כבר עומזת על ניתוק יחסים דיפלומטיים? אין ממה לחשוש, לנתניהו יש תוכנית מגירה. והיא? אני מחכה שהוא יצא ממנה ויספר לי. בכל זאת, מר בכיר, הבעת הצער על הרג השוטרים לא מספקת את המצרים. ההמון הזועם קורא לבטל את הסכם השלום ונדרשת פעולה מהירה. זה ברור. נתניהו לומד בימים אלה את הנושא. אתה מתכוון לומד את אירוע הירי? לא, ערבית. בהתאם לדרישה הוא התנצל באופן אישי בניב מצרי ועם חיקוי של פלפל אל מסרי. האם התנצלות היא דבר הכרחי? בוודאי. ולכן בלשכת ראש הממשלה עובדים סביב לשעון כדי למצוא את הניסוח המדויק שירצה את המצרים. יש ויכוח בין בידינקום, לא התכוונו, לבין היה די סליחה. זה ממש מגוחך. נכון, הרי ברור שהנוסח השני יותר טוב. כן, ובמקביל, פיזיותרפיסטית מוסמכת עובדת על שריר תאומים של נתניהו. איך זה קשור? כשאדם בגילו קורע ברך, אסור שיתפס לו שריר. צריך שהוא יתנצל באופן סמכותי ותקיף. והוא לא מזכיר את זכותה של ישראל להגן על עצמה? אין צורך. הוא הרי מתכוון לעשות מה שעשה מול הטורקים. לסרב להתנצל? לא. להפיל את התיק על ברק. ואז נצליח להרגיע את זעם המצרים. לא, אבל יש סיכוי שיחזירו לנו את הדגל. אבל מקופל במעטפה, כן, שאף אחד לא יראה. ומה עם החמאס? למה ביבי התקפל גם שם? מתקפל, הייתה הדדיות. מהצד שלהם החמאס הכריז על הפסקת אש. מהצד שלנו, ביבי קיים אותה. אבל המשיכו לעוף עלינו טילים. טוב, אתה לא יכול לדרוש שרק בגלל הפסקת אש הם לא יראו טילים. זה פוגע בכבוד הערבי. ומן הסתם יש גם שיקולים מדיניים ארוכי טווח. כמובן. למעשה, אנחנו מקימים עכשיו צוות שיקרא זיהוי חיכוכים לטווח הארוך, או בראשי תיבות, זחילה. אז מתי ראש הממשלה שלנו יפגין אומץ לב? על השריר הזה אני לא חושב שהפיזיותרפיסטית יכולה לעבוד. האמת, אני מנסה להיות גיבורה, אבל זה נורא. המתח הזה כל הזמן, אנחנו כולנו עברנו דברים כאלה בעבר, כן, אבל הידיעה שבכל שנייה משהו עלול ליפול כאן, משהו עלול לקרות, ואין לנו שום שליטה על זה, זה לא משהו שמתרגלים אליו. אפילו בלילות אין לנו שקט. למה המדינה לא עושה משהו כדי לסיים את זה יותר מהר? אני יודעת שאין פתרונות מוחלטים, אבל כמה אפשר? כמה אפשר? אני אהיה חזקה, אני יודעת שזה רק עוד כמה ימים. למרות שזה נראה כמו נצח, אבל הצליל הזה, היבבה הזאת, שבכל פעם עולה. לא, אני מרגישה את זה שוב.
אמא! אמא! עוד כמה ימים והחופש נגמר. עוד כמה ימים. אמא! אנו מקבלים שוב איתות מחופר שמח. כן, חופר. רונית, את לא תאמיני, לפני דקות אחדות, ויש לי צילום, מרגול גרדה באף. כן. יש לי פה צילום. וזהו? מה וזהו? זה כנראה בגלל רגשי האשמה עזים שהיא... כן, חופר, אנחנו נחזור אליך בהמשך. זה ידוע שבשפת גוף... בסדר, חופר, אנחנו נחזור אליך. הוא משגע אותי, אלחנן. אבל יש לי צילום. כמה ממנהיגי המחאה פלשו לבניין הטוש בתל אביב וביקשו לקיים במקום עצרת מחאה. הפולשים התפנו לאחר שהמשטרה עצרה אחדים מהם, ואחרי ששלמה ארצי הלך לאיבוד דרך המרפסת. עוד על המרידה בלוב, המורדים חגגו את הצלחתם בטריפולי ביריות באוויר. בעקבות זאת הגיעו למקום כוחות נאטו שסברו כי מדובר בקרב שהתלקח, ואורחים רבים עם צ'קים שסברו כי מדובר בחתונה. כאזרח ישראלי פשוט שכואב את מה שקורה בינינו לבין מצרים בזמן האחרון, אני רוצה לפנות ישירות אל שכנינו מדרום, ולומר להם מלב אל לב את מה שחשים כל אזרחי ישראל. Hello to you, honorable people. We are very sorry, truly, about the harm done to Egyptian soldiers. We know that they are doing everything they can to prevent border infiltrations. We understand the anger of the crowd that demonstrated outside our embassy. We hope you accept our apology. We feel great respect for you, and we know that our respect is mutual. We understand your suspicions of us, and we understand that they're mainly due to our government. We all remember how you fought heroically in 1973. You restored your honor, and the world honored you. It's impressive how you maintain your national honor. It proves you haven't changed a bit. We hear the voices coming from Egypt, and I want to emphasize so that we all pay attention. We believe that the peace will last for a better future for the entire Middle East. So remember, the peace is important to us and to you. Thank you for listening. רונית, רונית. כן, חופר, מה עכשיו? את שומעת? מרגול. לא, די עם מרגול. רגע, אתם לא קולטים, אתם יודעים מה היא עשתה עכשיו? היא הלכה לישון. כן, אנחנו עוברים לנושא הבא שלנו. מה, זה מעיד על בריחה מהמציאות, כפי שכל פסיכולוג יכול ל... חופר, די וביי. מה, הלכה ליש... לא צריך, אל תקשיבו. תמיד יש לי את וויינט. מי אני מכיר בוויינט? עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה. ואנחנו מתנצלים על זה.